הבמה שלך, מיכה. איזה כנגדו. בבקשה. תודה רבה. דבר ראשון, אני מבקש בכל זאת שני משפטים בהיבט של דיני התכנון והבנייה ביחס לאותו חוק שעבר לאחרונה שמאפשר רישום ברבדים. דווקא בתחום ההתחדשות העירונית יש בתקופה האחרונה נוהג אצל ועדות מקומיות שכשאתה בא עם פרויקט של תמ"א 38 וגם התחדשות עירונית במובן יותר רחב, הם רוצים באותה הזדמנות חגיגית לקחת נתח מהמגרש, והם עושים את זה בדרך כלל בצורה לא כך חוקית. נניח גבעתיים אומרת לך, תן לי בקשה בחזית, סיכת, אני קוראים לזה סיכת הנאה, אבל תן לי בבקשה סיכת הנאה של 2 מטר, כי בעתיד אנחנו מתכוונים להפקיע את זה. עכשיו, כיוון שבעתיד הם מתכוונים להפקיע, הם גם לא מאפשרים לך לנצל את תת הקרקע לבניית חניון. אבל זה מאוד מאוד מגביל, כי כשיש לי בניין שבו אני עושה התחדשות עירונית, במיוחד שיש לי בניין שהבניין הוא בניין קיים, ואני רוצה להכניס חניון תת-קרקעי ולו גם חניון רובוטי, אני חייב שהחניון ייכנס גם בתת הקרקע של החצר הקדמית, שהיא החצר הנגישה, אבל הרשות המקומית אומרת לך, לא, אני לא מרשה לך, כי אני בעתיד מתכוונת להפקיע לך כאן את הרצועה. החוק הזה שעבר בכנסת הוא למעשה פותר את הבעיה. יש לי דיון שהיה לי עכשיו בלת הערר, שבה גבעתיים בדיוק טענה את הטענה הזאת. אני אגב טענתי שהזיקה הטענה הזאת, שהם דורשים ממני במסגרת היתר, היא אינה חוקית, אבל אתם מבינים שכשאנחנו נמצאים בפרויקטים של תמ"א 38 זה קצת סחיטה באיומים, מכיוון שהזכויות לבנייה בשיקול דעת, אז אם זה בשיקול דעת, אם אתה לא מוכן לתת להם את זיקת הטענה, אז הם מקצצים לך בזכויות. אז בסופו של דבר אתה נאלץ להיכנע, אבל כשהם באו וטענו שהם גם לא רוצים או לא מוכנים לאפשר ללקוח שלי לעשות את הטכניון בתות הקרקע, אז אמרתי להם, אין בעיה, כשתפקיעו, תפקיעו בבקשה את החצר, שזה בסדר, כי זו מדרכה, אבל אל תפקיעו את תת הקרקע, ולאור החוק הזה שעבר רק לפני מספר שבועות, ניתן יהיה לעשות רישום דו-שכבתי. דהיינו, את המרתף יהיה ניתן לרשום על שם הבית המשותף, ואת החצר למעלה ניתן יהיה לרשום על הרשות המקומית, ולכן אני חושב שהחוק הזה הוא חוק חשוב ומבורך שיוכל לשרת אותם. אני רוצה לדבר על שני נושאים של מה שלראות לכם איך מדינת ישראל מייעלים את הליכי התכנון והבנייה. אתם יודעים שאנחנו בשנים האחרונות נמצאים בעידן התייעלות הליכי התכנון והבנייה. במסגרת ייעול הליכי התכנון והבנייה חוקקו תיקון 101 לחוק התכנון והבנייה, וחוק התכנון והבנייה עשה שני דברים. פעם אחת מכניס מונח חדש שכדאי שכולנו נהיה מודעים לו, ולמונח הזה קוראים לו הנחיות מרחביות. זה מונח, אני חייב לומר, אחד הדברים ההזויים שנעשו בתחום התכנון והבנייה, ואני אסביר מדוע. במצב הקודם, לפני תיקון 101, היה סעיף 16 לתקנות תכנון והבנייה, בקשה להיתר תנאה ואגרות, תש"ל-1970, שאמר שהוועדה המקומית יכולה, רשאית, לתת את ההוראות ביחס למראה החיצוני של הבניין והשתלבותו בסביבה. לכאורה, סעיף שהשאיר שיקול דעת לוועדה המקומית. אני אומר לכם בתור יו"ר ועדת ערר, במשך כל הקדנציה שלי שישבתי במשך 7 שנים, היו לי אולי 3-4 תיקים שהיה ויכוח על הנושא הזה. אבל משום מה, במינהל התכנון החליטו שזה נושא איום ונורא שגורם לאי ודאות תכנונית. ולכן בתיקון 101 קבעו את הדבר הבא. שכל ועדה מקומית, אם היא רוצה לתת הנחיות או הוראות בקשר למראה החיצוני של הבניין בשתלבותו בסביבה, היא חייבת לפרסם הנחיות מרחביות, מפרסמים את זה באתר האינטרנט ובעיתון, אפשר להתנגד להנחיות האלה תוך 30 ימים מיום פרסומם, ומאותו יום הן הופכות להיות מחייבות. מהרגע שיש הנחיות מרחביות, יותר נכון מאז שתיקון 101 נכנס לתוקף, ועדה מקומית אינה יכולה לתת הוראה או להתנות בקשה להיתר בנייה בתנאי, אלא אם כן זה רשום בהנחיה מרחבית. לכאורה, מקסים, נהדר. זאת אומרת
שמיום בעל אני יודע בדיוק מה דורשים ממנו. אלא מה? שוועדות מקומיות הוציאו, לדוגמה תל אביב, עכשיו גם גבעתיים, רמת גן, הרצליה, הוציאו חוברות שלמות של הנחיות מרחביות שנוגעות כמעט לכל מטר מרובע בבניין, שנוגעות לפיתוח המגרש ומה יהיה גובה גדרות ואיפה יהיה חדר הזבל ואיזה צבע יהיו מרפסות ואיך נראה מה הקשר למרפסות והחניות. אין ספור הוראות שבהרבה מאוד מאוד מקרים מגבילים מאוד את אפשרויות התכנון של המגרש. הבעיה הגדולה והאבסורדית בכל ההנחיות המרחביות היא שאי אפשר לסטות מהן. בעוד שטבע, תוכנית, ניתן לסטות ממנה בדרך של הקלה, זאת אומרת שאם יש לי תוכנית שחלה, אבל כשאני בא ליישם את התוכנית הזאת על מגרש מסוים ואני רואה, וגם הוועדה המקומית מבינה שלא ניתן ליישם את ההוראה הזאת, אז אני יכול לפרסם הקלה ואני אפשר לסטות מהוראת הטבע. אבל הנחיה מרחבית שאפשרות לחרוג, להתנגד לה היא כמעט לא קיימת, כי כשפרסמו את זה בעיתון לפני שנתיים את מי זה בכלל מעיין. עכשיו, כשאני מגיע למגרש שלי, והוועדה המקומית אומרת, אתה צודק, זה כל כך לא הגיוני פה, אני מבין שבמגרש הזה לא ניתן ליישם את הטבע, אבל אין מה לעשות, אי אפשר לסטות. המחוקק לא נתן אפשרות לסטות מהנחיות המרחביות. אתן לכם דוגמה מדהימה. שתוכנית לא. מה? בהנחיות אין תוכנית. הבעיה היא שיש לה תוקף יותר חזק מתוכנית. יש לה, בסוף, הנחיה הזאת, יש לה, מתוכנית יכולתי לסטות דרך של הקלה, אבל אני לא יכול לסטות דרך של הקלה. אתן לכם דוגמה אבסורדית. בהרצליה יש עכשיו הנחיה מרחבית שאומרת שאתה לא יכול לבנות בתוך הבית חללים עוברים. אתם יודעים מה זה חלל עובר? חלל עובר זה אומר שאני עומד כאן ואני מסתכל שתי קומות למעלה. בקיצור, שיש לי תקרות גבוהות. מה הסיבה האמיתית? הסיבה האמיתית שמפחדים שאחרי זה אנשים ישימו רצפה, אוקיי? אבל הם לא יכולים להגיד את זה. אז מה הם אומרים? הם אומרים, למה ההוראה הזאת? ההוראה הזאת היא, כי כשאתה עושה חלל כפול, אתה מנפח את הבניין. וזה כבר נכנס להנחיה מרחבית, אמרנו, המראה החיצוני של הבניין, זה כבר נכנס להנחיה מרחבית. נפלא. מעשה שהיה כך היה, יש לי לקוח, שהיה לו, הוא גמר בניין, וכשהוא גמר לבנות את המעטפת של הבניין, היה לו, הוא קיבל את, עוד לפני הנחיה מרחבית, עם חלל עובר בנקודה אחת. עכשיו, תוך כדי הבנייה, הוא רוצה את החלל העובר הזה להעביר אותו מפה לפה, לצד השני של הבניין, תוך כדי הבנייה. הוא גמר את המעטפת של הבניין. הגיש בקשה ליותר בנייה, ליותר שינוי, מבקש לסגור את החלל העובר כאן, לשים אותו כאן. זה לא שינוי פנימי, כי זה שייך לשלט. אומרים לו, אי אפשר. למה אי אפשר? יש הנחיה מרחבית שאומרת שאי אפשר לייצר חללים עוברים. אומר לו, אבל זה לא הגיוני, אני בתוך המעטפת. הלכנו לוועדת הערר, אתם יודעים מה קרה? ועדת הערר אמרה, הוא צודק, כתוב, יש הנחיה מרחבית שאומרת שאי אפשר לייצר, חללים עוברים. אנחנו אומרים לה, אבל זה לא הגיוני, כי אתם מבינים, המטרה הייתה למנוע את הניפוח של הבניין, אבל אני את הבניין כבר בניתי, כבר לא יכול לנפח יותר. אז הוא אומר, זה לא, היא אומרת לי, נכון, אבל אני לא יכול לסטות מזה, זה מה שכתוב, נלך לעצירה מנהלית, אז אורך השם, במסעה זה נותן. אבל לגופו של עניין, זה אחד מהדרכים שיקחנו, מייעלים את הליכי התכנון, סיבכו וסרבלו בצורה בלתי רגילה. נושא שני, ובזה אני אסיים, הכניסו מערכת שקוראים לה רישוי זמין. מערכת רישוי זמין, היום לא מגישים יותר בקשות ליותר בנייה באמצעות גרמושקה, אלא מזינים את הכל דרך המחשב. אין גרמושקות יותר. אם אני אומר, אם אתם תגידו בעוד שנתיים, שלוש, תגידו מישהו גרמושקה, לא יודע, זה כמו שאני אומר לבן שלי, נפל לי הסימון, אז אמר לי, אבא, מה נפל לך בדיוק? אז זה בערך אותו דבר. אז יש מערכת רישוי זמין, זה נהדר, כי יצאו גם תקנות, והתקנות נותנות מהלך מאוד מוסדר איך להגיש לבקשה, איך להזרים אותה, הבקשה צריכה להיקלט, עצור. אם הוועדה המקומית לא קולטת את הבקשה,
מה עושים? אז איש ישר לך לוועדת הערר? לא, מכיוון שזה לא בסמכות של ועדת הערר. אם הוועדה המקומית לא מוכנה לקלוט לך את הבקשה, צריך להגיש עתירה מנהלית, זה חלק מהליכי הגיעול. אז היום יש לדוגמה עבודות מקומיות, לדוגמה בתל אביב, שהם כותבים לך, בתיק המידע של הבניין הזה אין תמ"א 38. לדוגמה, עיריית תל אביב עד לפני כמה שבועות כתבה שבניין לשימור אין לו תמ"א 38. זו אמירה לא נכונה, בניין לשימור יש לו תמ"א 38, רק השימור הוא גובר על התמ"א 38. אבל כתוב בתיק המידע, עכשיו בעקבות התערבות של הפנייה שלנו, עכשיו תקנו את זה, אבל הם החליטו שאם כתוב שיש תמ"א 38, הם לא מוכנים לקלוט את הבקשה. זה דבר לא חוקי, אבל אין מה לעשות, אז אתה צריך להגיש לעתירה מנהלית. עכשיו כבר קלטו את הבקשה ליותר. עכשיו תשימו לב דבר מדהים. בחוק התכנון והבנייה, בוורסיה הקודמת, הייתה הוראה שאמרה את הדבר הבא, שאם תוך 3 חודשים מהיום שהבקשה נקלטה, הוועדה המקומית לא קיבלה החלטה, רשאי מגיש הבקשה להיתר לראות בזה כסירוב ולפנות לוועדה המקומית כדי שוועדה המקומית תעשה את זה. אתם מבינים ש-95 שכדי שוועדת הערר, עכשיו לפנות ועדת הערר כדי שוועדת הערר תדון בזה. אתם מבינים ש-95 אנשים לא הלכו אחרי 3 חודשים, כי באיזה מקום יוצא יותר בנייה תוך 3 חודשים. מתי הלכו? אם חשבת שמתנכלים לך ולא רוצים להגיד לדון לך לבקשה להיתר, הלכת לוועדת הערר. אותה הוראה קיימת היום גם היום הקבל, גם בתקנות החדשות. גם בתקנות החדשות כתוב שאם תוך 40 יום, הזמנים 40 ימים חדשים, אם תוך 45 ימי עבודה, כתוב אם תוך 45 ימי עבודה לא ניתנה החלטה בבקשה שהגשת בצורה מקוונת, אתה יכול לפנות לוועדת הערר. אבל מישהו בירושלים תכנת את המחשב בצורה כזאת, שאחרי 45 ימים, ביום שהגשת בקשה ליותר, המערכת ננעלת, ואתה מקבל הודעת סירוב. ואתה צריך להגיש עוד פעם את הבקשה. יש לי לקוח כזה, כבר פעם, 3 פעמים הגיש ככה את הבקשה. הגיש בקשה, אחרי 45 ימים, ועדת הרישוי לא דנה, ננעל. הגיש עוד פעם, היו בחירות, לא היו דיונים, ננעל. אבל שם נמאס לי, אז זה רק עכשיו הגשתי עתירה מנהלית. אמרתי, סליחה, למה זה ננעל? אז אומרתי עילת גבעתיים, המערכת ננעלת, מנהל התכנון נועל לי אותה. אז אומר להם, סליחה, ממתי מנהל התכנון הוא מחליט מה החוק? אז תביא בבקשה את היועץ המשפטי לממשלה, שיתעצב בבקשה לבית המשפט, יסביר למה המערכת ננעלת. זאת אומרת, אתם מבינים, הגולם כמה יוצרו. רצו לעשות מערכת שמייעלת את ההליך, והמערכת הזאת מעריכה ומסרבלת. רבותיי, כנראה שבסופו של יום אי אפשר על הביוקרטיה, אי אפשר עליה. סוגרים דלת אחת, נפתחת דלת אחרת. אני מבין שזה קצת לא נכון להגיד אחרי מה ששומעים פה, אבל מה לעשות, שישים אנשים חכמים שיודעים לדבר אחד עם השני, אני מקווה שאחרי שהמערכות המחשוב ידעו לדבר אחד עם השני, אולי גם כן שרים יתחילו לדבר אחד עם השני, אולי גם בני זוג יתחילו סוף כל סוף לדבר אחד עם השני. טוב, הלכתי רחוק. אבל בתחום התכנון והבנייה, רבותיי, הפקידות היא יותר חזקה מהכל, ומה שלא נעשה, כנראה שלהוציא יותר בנייה מישראל, נמשיך לקחת שנה, שנתיים. תודה רבה לכם, המשך. תודה רבה.